חברת הכנסת שלי יחימוביץ', שלום לך. שלום דוד. מה שלומך? מצוין, שמחה להיות אצלך. שמח שהגעת לכאן. אני קצת כועס עלייך. פעם אחת שאני טעם את החומוס שלך. יודעי דבר אמרו לי שאת מכינה חומוס מדהים. מה הסוד שלך? האמת היא שזה ממש המאכל הקל ביותר על האדמות. אני גם לא הצלחתי אף פעם להבין את האנשים שקונים בקופסאות פלסטיק בסופר, זה נשגב מבינתי. את צודקת, אבל את יודעת, ישנם חומוסים בחומוסיות שהם... זה נכון, טובות לא פחות, טובים לא פחות. כן, אבל אתה בטח שואל אותי על החומוס, בגלל שהעליתי סטטוס עם תמונה של חומוס, וזאת הייתה דרכי הערמומית למשוך אנשים לקרוא סטטוס על התקציב. נכון. אז תגידי לי בבקשה, התקציב... טוב בעינייך, הרי אומרים שבמשך הרבה מאוד שנים לא היה תקציב כל כך חברתי כמו התקציב הזה שכחלון הצליח להעביר. אמנם הוא תקציב דו-שנתי, אמנם אתם מתנגדים, רבים מתנגדים, אבל התקציב הוא בכל אופן חברתי. זה מה שאת, זה מה שאתם, לא? התקציב הזה הוא לא מה שאני, הוא לא מבטא את השקפת העולם שלי, אבל עדיין יש בו דברים בהחלט שאני מתכוונת לתמוך בהם וללכת עם כחלון. כמו שהלכתי עם כחלון יד ביד בחוק שכר בכירים, שהוא במקור חוק שלי, אז בוודאי שאני אהיה עניינית, אבל לשאלת החומוס, אני מחזירה אותך לחומוס, בעזרת החומוס וכל סוגיית הקוליפורמים, הסלמונלה וכן הלאה, אני הבאתי את החומוס כדי להדגים איך התקציב קשור בסוף לצלחת שלנו ולכל דבר בחיים שלנו, דבר שאנחנו קצת מתקשים להבין. כי כדי לחלק את כל הדברים שכחלון חילק לשרים במסגרת אותו לילה של הצבעות, הוא חילק אותם באופן חד פעמי, אבל כדי לשלם את זה, הוא עשה קיצוץ רוחבי בבסיס התקציב. זה בדיוק, זה הדבר המעניין. זה הדבר הנורא כאן. מצד אחד הוא נתן לכולם את כל מה שהם רצו, הוא נתן לשר התחבורה עוד כמה מיליארדים, והוא נתן לליצמן עוד כמה מאות מיליונים, והוא נתן והוא נתן והוא נתן והוא נתן, ולי אין ספק שבלילה כשהוא חשב, אני לא אריב עם אף אחד, אבל אני אלמד אותם לקח, ואז מצד שני הוא העביר קיצוץ רוחבי בכל המשרדים, במילים פשוטות, מה שהוא נתן הוא גם לקח. ממש ככה, והלקיחה היא הרבה יותר מסוכנת מהנתינה, כי כשנותנים לשרים בלילה כזה, נותנים להם או לשנה הזאת או לשנתיים, כי זה תקציב דו-שנתי, אבל כשעושים קיצוץ בבסיס התקציב, שזה הקיצוץ שהוא עשה בתמורה, זה לנצח נצחים. ה2.5 מיליארד והעוד 2.5 מיליארד של השנה שאחרי זה, הם נכנסים לבסיס התקציב, וכבר התקציב הבא הוא על בסיס הקיצוץ הזה, זה קיצוץ בריבוע ובחזקת עד אין סוף. עכשיו, למה זה קשור לחומוס? כי מי בודק את החומוס שלנו? אתה היית מעלה על דעתך שאת האוכל שאנחנו מכניסים לפה, בודקים מי שמייצרים את האוכל הזה? ואף אחד אין בדיקות פתע, אין בדיקות מעבדה, אין שום אחריות למדינה שלא נכניס רע לפה. יש בדיקות מאוד רנדומליות. בסוף, מי צריך לבדוק את זה? אין בדיקה נקודתית של כל... יש גוף אחד במדינה שיודע לעשות את זה, זה מעבדות לבריאות הציבור, שאין הגוף האובייקטיבי היחיד שיש. אבל מה? המעבדות לבריאות הציבור קורסות, יש סך כל 10 מפקחים שמפקחים על מזון, הם חיים במרתפים תחובים עם ציוד מלפני 30 שנה, למה? בגלל הקיצוץ הרוחבי, שמקצץ אותן ומקצץ אותן ומקצץ אותן, ואף אחד לא שם לב, כי הם לא צועקים, הם כולה יושבים במעבדה. לכן הבאתי את החומוס ואת הסלמונלה כדוגמה לאיך בסוף הקיצוצים הרוחביים שעליהם דיברנו משפיעים על כל החיים שלנו. ובכל זאת, יש משהו טוב בתקציב הזה? מצאת דברים, בשורות חיוביות, נתינה כפי שצריכה להינתן ולא ניתן קודם. כחלון הוא אדם חברתי, הוא מאוד השתדל לספק את הרצונות החברתיים של הציבור. הוא הצליח לעשות את זה? באופן חלקי ביותר, לאכזבתי. הדברים הטובים בתקציב הזה זה חיזוק הרפואה הציבורית. אני מאוד מאמינה ברפואה הציבורית. אני חושבת שגם הכוונה של כחלון להטיל מס על בעלי דירה שלישית, אני יודעת שיש קמפיין מטורף נגד זה עם התנגדויות של קבוצה שמטבע הדברים, היא לא קבוצה עשירה, אבל היא קבוצה טיפה יותר מבוססת. את בעד אגב? כן. אני חושבת שהוא עושה מעשה נכון, כן. אבל את יודעת, אומרים שאם כבר הובלת אותי לשם, אומרים שזה קומופלש, שזה סתם. כי תמיד אפשר לברוח מזה, תמיד אפשר לעקוף את זה. אדם ייתן לבנו או לביתו, הוא יקים חברת בת שהיא תהיה הבעלים של הדירות הללו.
מה זה יעזור? ומי שידפק מזה זה בסך הכל הסוחרים, כי זה יושט עליהם. טוב, תשמע, קודם כל אני לא הולכת עכשיו להתבקר. את העלית את זה, אני נכנסתי לשם. בחלבי ובדמי על הדבר הזה, זה רעיון של שר האוצר. אני אומרת שבמקרה הזה אני חושבת שהרעיון מוצדק. הוא מוצדק כיוון שזאת תהיה, יש משהו נורא לא הגיוני, אנחנו כל הזמן משלמים מס על העבודה שלנו, על יגיע הכפיים שלנו. כל האנשים שפה יושבים איתנו עכשיו באולפן, משלמים מס על העבודה. אבל אף אחד לא משלם מס על רכוש שהוא מניב אפילו יותר מהעבודה. וכאן יש בפעם הראשונה בצורה, וכאן יש פעם הראשונה בצורה מאוד מידתית, אנשים חושבים מי יודע מה, זה על הדירה השלישית שאתה בוחר, שהיא יכולה להיות הדירה הכי זולה שלך, זה אחוז מזערי. במקרה של הדירה הכי יקרה, זה יגיע ל-1,500... 18,000 שקל לשנה. לא, לא, לא. זה מה שקראתי. יכול להיות. יכול להיות שזה צריך תיקון בפיינטיונינג, אבל... וגם בסופו של דבר, זה, אם אנשים זה לא ישתלם להם, אז יכול להיות שהם יוציאו את הדירה הזאת למחירה, ויגדל היצע הדירות. אני נתתי את זה כדוגמה קטנה. יש דברים שבהם אנחנו מסכימים, יש דברים שאנחנו חלוקים. היה בסיפור מתווה הגז, שהוא הבטיח לפרק מונופולים, והוא לא עשה את הדבר הזה, ולכן היום אנחנו נמצאים במצב ההזוי והמטורף, שאנחנו מייבאים גז מארצות רחוקות, כשיש לנו גז פה אצלנו, מתחת לבית, שהיה יכול להיות בזיל הזול, אלמלא היינו נותנים אותו במחיר מטורף. מה אתה רוצה לומר? שבעצם פספסנו את פיתוח לוויתן, לא הצלחנו למכור את הגז במחיר טוב לחוץ לארץ, ולכן אנחנו נאלצים לפתח את אותן מקורות גז שהיו צריכים אחרים לפתח ולספק את התצרוכת הישראלית. מה קרה כאן בעצם? מה שקרה זה שבאמת התמזל מזלנו, וזה כאילו נפל מטאור של יהלומים באמצע כדור הארץ, באמצע מדינת ישראל, נפל מטאור של יהלומים, באמת אוצר טבע נפלא, שהיה יכול קודם כל לשנות לגמרי את החיים שלנו בתוך המדינה, להוזיל לנו את חשבון החשמל ב-50%, להוזיל את המוצרים, וזה ליד הבית, וזה שלנו, זה היה יכול להיות הכי זול בעולם, כי על מה משלמים בסוף על גז? במידה רבה על השינוע, על העברה שלו ממקום למקום, ופה זה אצלנו. ואותו מתווה גז שלא סיימתי עוד להילחם עליו, ואני נלחם נגדו, אם כי היו לנו גם ניצחונות בדרך, הוא בעצם מבטיח את הגז הזול הזה במחיר של קרוב ל$6 ליחידת אנרגיה, כשבעולם הוא כבר נמכר אפילו לפעמים בדולר ומשהו. והאבסורד הוא שבגלל שהבטיחו את המחיר הזה שריינו את המחיר הזה. שריינו להם, זה דבר מטורף, לא היה כדבר הזה. שאתה מבטיח לבעל עסק פרטי, אתה מבטיח לו שלא משנה מה יקרה בעולם, לא משנה מה... אתה תקבל את המחיר הגבוה שלא סיכמנו. עכשיו, אני בטוחה ששומעים אותנו המון בעלי עסקים קטנים, בינוניים, אנשים שנותנים את הנשמה ואת הלב על העסק שלהם, אומרים, וואלה, גם אני הייתי רוצה סידור כזה. כן, אבל את יודעת מה שאומרים. אומרים שללא השריון של המחיר הזה, שכששריינו אותו, יש לזכור, היום המחירים נמוכים, אבל כשהתחילו את השיחות בנושא הזה, המחירים של הגז היו בסביבות 5 ומשהו. ואז אמרו, לא יפתחו את מקורות הגז הנוספים, כי פה דרושים מיליארדים כדי לפתח את זה. אנחנו צריכים לתת אופק כלכלי לאלה שכבר יש, ואולי ירצו לפתח את מקורות הגז הנוספים. לכן נתנו להם את המתווה הזה. תראה, אין לי שום ספק שחברות הגז צריכות להרוויח כסף, והרבה כסף. אבל את אומרת לא להיות חזירים. כן, אבל כאן זה לא הרבה, זה הרבה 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 הרבה, והכל על חשבוננו. ואם יחידת אנרגיה עולה להם, כל ההפקה שלהם, כל העלות, פחות מדולר, 90 ומשהו סנט, כן. והם מוכרים אותה ב$6, אז וואלה, זה חתיכת רווח. וזה העניין, שזה לא שאני אומר, טוב, נפרגן להם, זה שלנו. הגז הזה הוא שלנו. הם לא קיבלו אותו באיזה זכות קניין, הם קיבלו זיכיון. כן, אבל הם יש לזכור שהם סיכנו והם השקיעו הרבה מאוד כספים עד שהגז הזה יצא מהאדמה, וזה עלה הרבה מאוד כסף להביא את זה. את הכסף הזה הם כבר החזירו לעצמם מזמן. סביר להניח. ועכשיו הגיע הזמן שהם יהנו, אבל שגם הציבור בישראל יהנה, ואם הדבר הזה היה הולך כמו שצריך, כל סוגיית יוקר המחיה הייתה נפטרת. זה הדבר הטרגי כאן. אני רוצה לשאול אותך שאלה בנושא שאת מבינה בו הרבה יותר מאשר רבים מחברייך, תאגיד השידור הציבורי. תראי, אין ספק שבתקופה שאת עבדת בכל ישראל, ברשות השידור, נעשו אין ספור דברים שלא צריכים לעשות, ממספרים עצומים של משכורות בסדרי גודל מאוד גבוהים. אני אספר לך סיפור קטן, יש לי חבר שעובד בכל ישראל,
הוא עובד שם הרבה מאוד שנים, המשכורות שלו בסביבות 50,000 שקל לחודש. זה משכורות מאוד גבוהות. לעומת זאת, ישנם אנשים שמשכורות שלהם מאוד נמוכות. הפערים בין המשכורות של אלה שמקבלים את השכר הגבוה לבין אלה שמקבלים את השכר הנמוך, הפערים הם מאוד גבוהים. היה צריך לעשות סדר בבלגן, היו שם בזבוזים, רשות השידור לא התנהלה כפי שהיא צריכה להתנהל. אבל האם הדרך הזאת, שכפי שהחליט גלעד ארדן, בגיבוי ראש הממשלה, לסגור את התאגיד הישן ולפתוח תאגיד חדש, זאת הייתה הדרך? ומה את אומרת על מה שקורה כרגע? טוב, אחרי שאמרת את כל הדברים הלא טובים ברשות השידור, אני רוצה להגיד דברים טובים על רשות השידור. שזה פה? אני לא, אני גם מרגישה מחויבות, זה בית מקצועי שגדלתי בו, הוא הקנה לי הרבה מערכים שלי, לא רק הערכים המקצועיים, גם הערכים האישיים, של בדיקה יסודית של דברים, של דיסקרטיות, של חיסיון. את העברית הטובה שלי אני חייבת במידה רבה מאוד לכל ישראל, ויש שם אנשים נפלאים שעושים עבודה מצוינת. בלי שום ספק, רשות השידור הייתה צריכה רפורמה. ברפורמה כזאת כבר סוכם עליה לפני כמה שנים טובות, כולל תקצוב, ולכן אני הייתי בין המעטים שהתנגדו להקמת התאגיד ורצו בשיקום רשות השידור, כי חשוב מאוד שיהיה כלי תקשורת ציבורי וממלכתי. אבל מאז קרו דברים, למגינת ליבי ההחלטה הזאת עברה, תוקצבה, הוקם תאגיד, ועכשיו, בדקה ה-90, אחרי שרשות השידור כבר הוקנה מתוכן מישהו התעורר. שוכבת ירויה על הרצפה ומדממת, והתאגיד מעידך כבר קם עם מאות עובדים, עכשיו לעצור את התהליך, יש בזה משהו מטורף לחלוטין, כי זה להרוג שתי ציפורים במכה אחת במובן השלילי של העניין. גם את הישן, גם את החדש. גם את התאגיד הישן לרוק וגם את התאגיד החדש. כן, זה ממש ככה, ולכן אני מתקוממת נגד הכוונה הזאת. אני חושבת שהיא במידה רבה ממניעים זרים ולא רלוונטיים. שזה אומר? שזה אומר שראש הממשלה חשב שתהיה לו יותר שליטה בתאגיד. הוא לא ציפה לילד הזה? הוא לא ציפה לילד הזה שפתאום אין לו באמת שליטה על מה שקורה. זה הולך למקומות שהוא לא חשב שהם ילכו. זה תאגיד שמגייס עיתונאים, מכל מקום עיתונאים טובים, אגב, הם עשו גיוסים לא רעים בכלל, בהרבה כלי תקשורת כועסים עליהם בגלל שהם לקחו להם אנשים טובים. ואני חושבת שאז הוא אמר, אופס, מה אני עושה בעצם? ואז נעצר העניין, לא מהטעמים הרלוונטיים. ועוד דבר, תשמע, דוד, אני במושב הזה, באופן חסר תקדים, אני כבר 10 שנים פוליטיקאית, כן? התעסקתי המון בענייני תקשורת. כבר 10 שנים? כן. כן, 10 שנים. עכשיו, באמת, אני מומחית לענייני כלכלה וחברה ועבודה בכנסת. חוקקתי המון חוקים. אני זוכר, אני מוכרח לספר לך משהו אישי שאת לא יודעת. אני זוכר את... אני מתנצל שהפרעתי לך באמצע. חופשי, לא. פשוט לא יכולתי לעצור את עצמי. אני אכלתי יום אחד עם אשתי בתל אביב, ואת ישבת, אנחנו לא הכרנו, את ישבת 2 מטר לידי עם לפיד, במסעדה קטנה... עם תומי או עם יאיר? עם תומי, עם תומי. עם אבא של יאיר. כן, עם אבא של יאיר. כן. ישבת במסעדה שם ליד אחד העם, מסעדה קטנה, בפינה, ודיברתם על פוליטיקה, ועל אפשרות שתיכנסי למערכת הפוליטית. וואלה, ואתה שמעת את השיחה הזאת? שמעתי, ישבתם מאחוריי. ישבתי עם אשתי, ושמענו, שמעתי ואמרתי, שלי עומדת להיכנס לפוליטיקה, אמרתי, ואולי טוב שכך. זה, קודם כל, זה מאוד הגיוני מה שאתה מספר, כי תומי היה... את זוכרת את המפגש הזה? את הארוחה הספציפית הזאת לא, כי תומי ואני היינו חברים ממש קרובים, והיינו יושבים המון, וזה מאוד הגיוני שהוא היה, אני יודע... אני גם אגיד לך איפה המסעדה הייתה, ברחוב מונטפיורי, פינת אחד העם. יכול להיות. שם. יכול להיות, ולא, זה הגיוני, כי תומי היה אחד המעטים שהיו בסוד העניין ושהתייעצתי איתם, ואני מאוד מאוד אהבתי אותו. ורק זמן אחרי זה הודעת שאת עוברת ל... אז תראה, אם כבר העלית את זה, אז יכול להיות שזה היה בתקופה אחרת. כי פעם אני אגיד לך את זה. לא, יכול להיות, כי היו פעמיים שבהם הוצע לי להיכנס לפוליטיקה, פעם אחת הייתה לפני הרבה שנים לפני שנכנסתי, יכול להיות שאז כבר שמעת אותנו, ואז סיפרתי לו על זה, אבל דחיתי את ההצעה, והפעם השנייה הייתה כנראה הפעם שנכנסתי, ואולי את השיחה הזאת שמעת, וזה מאוד הגיוני, כי הייתי מתייעצת איתו בכל דבר. הייתם צריכים לדבר בשקט. זה באופן כללי לקח טוב. אבל רק לחזור לעניין התקשורת, אני לא מרגישה בנוח
מוכרח להתעסק הרבה בתקשורת, לא בשביל זה באתי לפוליטיקה, באתי כדי לשרת את הציבור ולעשות בשביל אנשים שאחרים לא עושים בשבילם. אבל כאן אני מרגישה שזה מאוד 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 משרת את הציבור, הקרב על התקשורת, כי תקשורת חופשית ועיתונאים עצמאים ותחקירים אמיתיים, זה רגל יסודית מרגלי הדמוקרטיה, וחייבים לגונן עליה בכל הכוח. התקשורת היא שמאלנית? התשובה היא לא, אבל... למה התדמית הזאת שנוצרה לתקשורת? אני חושבת שבעבר זה היה יותר נכון. אני לא יודעת אם שמאלנית זה נכון. אני חושבת שדווקא התקשורת מבחינה כלכלית מאוד ימנית דווקא, אם אתה רוצה להפיין אותה. כן. מבחינה פוליטית? ומבחינה מדינית היא הייתה לאורך השנים מאוד פטריוטית, מאוד מיינסטרימית פטריוטית, אבל אין ספק שאם לפני 15 שנה, לא היום, היית מכניס קלפיות למקומות עבודה, ואני אמרתי את זה בשעתו כעיתונאית וכעסו אליי, אז היית מקבל הצבעה שהיא מוטה מהמרכז שמאלה. היום חלו שינויים דרמטיים בתקשורת לטובה, אני חייבת להגיד, כי נכנסו גם, תראה, זה לא רק תלוי בתקשורת שלא הכניסה אליה. למשל, בציונות הדתית אסור היה ללכת לתקשורת. אצל החרדים אסור היה ללכת לתקשורת. והיום זה קיים. ואז האיסורים האלה נפרצו בציונות הדתית במידה רבה בזכות חברי אורי אורבך ז"ל, שאני מתגעגעת אליו מאוד. והוא היה... ומעטים נוספים היו פורצי הדרך, והיום כשיש לנו חבר'ה מצוינים מהציונות הדתית ועיתונאים חרדים מצוינים, העיתונות הרבה יותר מגוונת, וזה רק עושה לטוב. מליאת הכנסת אישרה בתחילת החודש בקריאה שנייה ושלישית את הצעת החוק, חוק נציבות תלונות הציבור על הפרקליטים. מה את אומרת בכלל על זה? הפרקליטות תמיד הייתה איזה מין מקום שאי אפשר לגעת בו, אי אפשר להתקרב אליו. היו שם הרבה דברים שהם שליליים. גרסטל ניסתה לעשות משהו, לא הצליחה. היום זה כבר מישהו אחר. מה את אומרת על כל הסאגה הזאת? תראה, קודם כל, אני נמצאת במקום אחר ממה שנמצאו בו הרוב, עד שנכנסתי לעניין. כמו הרבה פעמים בחרתי במקום הפחות פופולרי, והוא להגן על הפרקליטים. אני, יש לי אינסטינקט מאוד חזק לגונן על מי שמשרתים את הציבור. אם זה עובדים סוציאליים, אם זה אחיות, אם זה מורים. והפרקליטות היא לא נקייה. אבל הכוח האדיר שניתן להם לא מעבר את עיניהם? לא. התשובה היא לא. ב', יש להם המון כוח, אבל הרבה עובדי ציבור יש כוח. תגיד, למס הכנסה אין כוח? יש. מס הכנסה יכול לפשוט אדם מנכסיו ולהביא ספק. להכנסתו לכלא. למשל, ספק. לרופאים אין כוח, רופאים גוזרים חיים ומוות. עובדים סוציאליים שמחליטים את ההחלטה הרגישה ביותר בעולם, האם לקחת ילד מהוריו הביולוגיים ולהעביר אותו למשפחה מאמצת, אין כוח? יש. למה דווקא הפרקליטות הייתה בעצם? אבל על כולם יש ביקורת. לא. על הפרקליטות אין ביקורת. אז הנה אתה טועה. בוא, הפרקליטות היא גוף שמלכתחילה מבוקר יותר מכל גוף אחר. על ידי מי? קודם כל על ידי כל מי שמבקרים תמיד. כן, אבל זה לא ביקורת אמיתית שיכולה באמת לשנות. רגע, לא, שאלת, אני צריכה להסביר. אני אתן לך. שאלת, אני צריכה להסביר. הפרקליטות היא מבוקרת קודם כל על ידי הגופים, על ידי כל גופי הביקורת ש... כל יתר עובדי המדינה מבוקרים בהם, כל אלה שמניתי קודם, כמו למשל נציב שירות המדינה, מבקר המדינה, מבקר הפנים. עכשיו, להם יש עוד אקסטרות. תקשיב, אותם מבקרים, השופט בבית המשפט, שזאת זירת העבודה שלהם, גם לא חוסך שבטו מהם לפעמים, גם הוא מבקר אותם. אחד, שתיים, היועץ המשפטי לממשלה, גם הוא מבקר אותם. שלוש, לשכת עורכי הדין, הם כפופים לדין המשמעתי שלה. אתה שמעת על עובדי מדינה שכפופים לדין משמעתי של לשכה חיצונית? בקיצור, באופן אבסורדי, הפרקליטים הם יותר מבוקרים מכל אחד אחר. ואני אומרת לך, דוד, התיווח על הפרקליטים הוא לא מקרי. אני אגיד לך בדיוק מתי זה התחיל. זה התחיל בתקופה שאולמרט היה ראש ממשלה, והתחילו החקירות הפליליות נגדו, ואז הוא ירה לכל הכיוונים על כל מוסדות שלטון החוק. ואני אומרת לך שיש אנשים שיש להם אינטרס שתהיה פרקליטות חלשה. והאנשים האלה זה עבריין, זה פושעי צמרת, עולם תחתון, בחירי העולם התחתון, זה פוליטיקאים מושחתים, וזה בעלי הון שעושים סיבוב לא חוקי על הראש לציבור, הם רוצים פרקליטות מבועלת. מבועלת ממש. ולכן אני כאן אמרתי, עד כאן, נכון, אין גוף נקי מפגמים, הם צריכים להיות מבוקרים, הכל יפה וטוב ונכון, אבל כאן העליהום הזה הוא לא לטובת הציבור, כי הציבור צריך פרקליטות חזקה, שמגוננת עליו מפני עבריינים חזקים. את מתכוננת להתמודד על ראשות המפלגה.
אני עוד לא החלטתי. אני כמעט אמרתי את זה בפסקנות, אז את מתקנת אותי. לא, אני מבינה את זה, ויש כאלה שבטוחים שהחלטתי, אבל אני באיזו אסטרטגיה מתוחכמת, לא מגלה. זה לא נכון. אני משתדלת תמיד. לא החלטת עדיין? לא, פשוט לא החלטתי. למה את מחכה? הרי אם כן, את צריכה להתחיל להכין את עצמך, לקחת את האנשים שלך, לדבר איתם, להכין אותם, להכין את הציבור. בכל אופן, אתם... את צריכה כבר להיות בתוך הסיפור הזה, עוד כמה יש לכם? שנה? עוד פחות משנה. תראה, קודם כל אני מוכנה תמיד. אני מוכנה תמיד, אני מוכנה מבחינת מערך המתנדבים, מבחינת יכולת ההתארגנות שלי, שהיא מאוד טובה. האנשים שנמצאים איתי הם אנשים הכי מופלאים ומוכשרים בעולם. אנחנו גם כל הזמן פוקדים אנשים למפלגה וקוראים לה להצטרף לא לפני בחירות, אלא תמיד. ולכן כאן, מבחינת הערכות, אני חושבת שאני ערוכה יותר מאשר מתמודדים אחרים, חוץ מהיבט אחד שבו אני תמיד חלשה, וזה הכסף, כי אני לא מוכנה לקחת תרומות גדולות מבעלי הון. אני תמיד אוספת תרומות קטנות מהרבה אנשים רגילים, ככה אני פחות מחויבת לאנשים עשירים וחזקים ממילא, ויותר מחויבת לציבור הרחב, גם אם הוא תרם 50 שקל לקמפיין. אז זה... את עושה את זה דרך הרשתות החברתיות? כן, כן. ואתה יודע, בקמפיין האחרון שהיה פנימי לרשימת חברי הכנסת, שבו... הגעתי למקום הראשון, באיזשהו שלב הייתי צריכה להעלות סטטוס לפייסבוק ולהגיד, די, תפסיקו להעביר כסף. תודה, אתם מקסימים. זה מדהים שהגענו לתקרה. לא, ברצינות, עשית את זה? כן, כי יש סכום... הגעת לתקרה, כן. הגעתי לתקרה, הייתי צריכה להתחיל להחזיר, ולהתחיל להחזיר צ'קים קטנים, זה בעיה. אז כאן אני אסירת תודה לציבור, שבאמת מבין, מעריך את זה שאני לא לוקחת כסף גדול, ואנשים... רגילים מהשורה תורמים את הכסף שלהם. תראי, העובדה שאת חושבת להתמודד אומרת, כך לפי הבנתי, הגיוני, שאת חושבת שהרצוג לא מתאים. ומאחר ואת חושבת שהרצוג לא מתאים, אז את אומרת, אני יותר טובה ממנו, אני יכולה להביא את הסחורה יותר טוב, ולכן אני אתמודד, בהנחה שתתמודדי. אבל הרצוג הצליח להביא לכם כל כך הרבה מנדטים, הרבה יותר מאשר את, כשאת היית יושבת ראש המפלגה, הצלחת להביא לפחות בסקרים, והוא היום נמצא במצב הכי גרוע, וכולם מזנבים בו. זה איזשהו DNA של מפלגת עבודה, שכמו שנבחר יושב ראש מפלגה, מתחילים לזנב ומתחילים להרביץ לו. אז השאלה שלי ברשותך מתחלקת לשניים. א', האם את טובה יותר? אני רשמתי לכבר שלוש שאלות. כבר רשמת שלוש שאלות, אז תעני עליהם. כן, האם אני טובה יותר? האם, מה עוד שאלת? שאלתי האם... על ההישג של הרצוג. על ההישג של הרצוג. ומה היה שם עוד? אני כבר לא זוכר. טוב, קודם כל, שוב אני חוזרת על זה שבאמת לא החלטתי. שנית, מטבע הדברים, כשאנשים מחליטים להתמודד, ואני לא מדברת כאן דווקא על עצמי, הם חושבים שהם מתאימים. ומה שיפה במפלגות דמוקרטיות, שלא הם קובעים בסוף, אלא המתפקדים. מאוד מאוד פשוט, ולכן זה לגיטימי לחלוטין שהרצוג יגיש את המועמדות שלו, כמו שלגיטימי שאני אגיש, כמו שלגיטימי שכל מתמודד מבפנים ומבחוץ, ואני קוראת לאנשים מבחוץ לבוא ולהתמודד, כי אנחנו מפלגה פתוחה, ולכן בסופו של דבר הציבור יכריע, ככה עובדת דמוקרטיה. עכשיו, אין ספק שהחיבור שהרצוג עשה עם לבני היה מאוד מאוד נכון פוליטית, ואני תמכתי בו מההתחלה. ראינו את זה במספר המנדטים. נכון, זה היה האקט הפוליטי המוצלח ביותר שהוא עשה אי פעם. התייצבתי לימינו מיד, מיד, כי הבנתי את גודל התרומה של זה לגודל שלנו. ובסוף, מה אני אגיד לך? כגודל הגודל, כך גודל האכזבה. כי באותם 24 מנדטים, יכולנו לעשות גדולות ונצורות. יכולנו או לכונן ממשלת אחדות ממש. למה לא הצלחתם? עם קווים פר... למה לא הצלחתם? כאן זה כבר לא... עד כאן בשלב הזה... אני יודע, זאת לא הייתה הסמכות שלך. אבל רגע, אני... מי לי את ההסבר הלוגי, למה? זה אתה צריך כבר לשאול גם את הרצוג וגם את נתניהו. הייתה כאן כן הזדמנות מסוימת שאני לא פסלתי אותה על הסף, למרות שאני באופן אישי התנגדתי להיכנס כיור מפלגה לממשלת נתניהו. כאן, אחרי הבחירות האלה, כן הייתה אופציה מסוימת, בתנאים מסוימים, לכונן ממשלת אחדות אמיתית, פריטטית, כמו שהייתה פעם, ששתי המפלגות הגדולות באות ואומרות, יאללה, נשתף פעולה לטובת המדינה, כל אחד יוותר על 50%
ונשיג כל אחד 50% שלו, זה לא קרה. ולכן, וההצעות להצטרפות שבאו אחר כך היו משפילות ברמות שהיו מחרבות את מפלגת העבודה. כולל ההצעה האחרונה שכמעט התפתתם להיכנס? אני לא ראיתי שום התפתות, אני הטלתי עליה וטו מההתחלה. את הטלת וטו, אבל אני יכול לומר לך גם מתוך ידיעה אישית, שהסיפור כמעט היה גמור איתכם. פשוט ליברמן הקדים אתכם. התשובה שהייתה אמורה להינתן בוששה להגיע, ראש הממשלה נמאס לו, התחילו להפחיד אותו כל מיני אנשים, מה אתה צריך את מפלגת העבודה עכשיו וכך הלאה. ליברמן הבין בדיוק שיש לו בדיוק עוד דקה כדי לתת תשובה חיובית, הוא נתן תשובה חיובית ואתם הפסדתם. כמעט הכל נגמר. אבל דוד, אתה מציג את זה כהפסד. אני רואה בזה הישג מאוד גדול שלא נכנסנו לממשלה. אוקיי, הפסד לדעת אנשים. לא, אני חושבת שכל... במפלגה שלכם לדעת הרצוג זה הפסד. לדעת הרצוג, כי להרצוג היה חשוב להיכנס לממשלה מטעמים אחרים, פוליטיים, הישרדותיים שלו. לי יש את הפריבילגיה שאני יכולה לחשוב על טובתה של מפלגת העבודה. עכשיו, זאת הייתה... אמרתי לך, כפי שלא פסלתי ממשלת אחדות פריטטית, עם קווי יסוד משותפים, כך אני פסלתי מכל וכל את אותה הצעה נועלת, שבה אנחנו נכנסים על ארבע, לממשלת ימין, מקבלים פירורים ושירים, ולא משפיעים כהוא זה על תפיסת העולם של הממשלה, ולא רק זה, אלא אפילו אין שקר כלשהו שלכתוב בקווי היסוד משהו בשבילנו, או בהסכם הקואליציוני. לכן הרגשתי חובה ערכית, מוסרית, פוליטית ואישית, להתייצב נגד הכניסה, ואם אתה אומר שבגלל שבוששנו, נתניהו לקח את ליברמן... זה מה שהיה. אז אני אומר... אומרת, אני גאה בזה, כי היה לי חלק בזה, ועשיתי את זה בצורה מאוד מודעת, מאוד פעילה, ואני כל כך שמחה שאנחנו לא נמצאים שם עכשיו. אתה יודע, המצב שלנו עכשיו מזעזע, זאת עובדה. הסקרים מראים, הסקרים מראים באמת שאתם... נכון, אבל זה חלק מהעניין. שאלת אותי קודם, מה 24 מנדטים? 24 מנדטים, או שאתה חובר לממשלת אחדות ומשנה את המדינה, או שאתה אופוזיציה... או שאתה אופוזיציה חזקה, שסופרים אותה. לא עשיתם לא את זה ולא את זה. בדיוק, אז זאת בדיוק הבעיה, שזה לא את זה ולא את זה, וכאן באמת מקור החולשה מאוד מאוד גדולה, וזה מצער אותי. חברת הכנסת שלי יחימוביץ', אני רוצה להודות לך. תודה רבה. תודה, שבת שלום.